רוצה לברך הקהילה החשובה, קהילת בני מנשה בטבריה, בראשותו של הרב מאיר כהן, השם ישמעו וחיו, יושבים ולומדים. הלוואי וכל הגרים בארץ יגיעו למדרגה שלהם. הם גרי אמת, ממש. שלום, ואחסימן, הודו איסופיו, האומנראי, אגם תיפנה, זרלה, אהון תיובה תלה, גיול אמון תידיובין, ספק קרחת, אקיזין, היצ'אקון הן ואחסימן, התיאבו ולנג, מנסי צאטה עלייה לגיול אבו תידיובין, פאטה אברהם סקק זקו פתינין, מרשום נעים פתאהם. אם שרוצים לכתוב ספר תורה בשביל הקהילה, מציעה טובה שבכל פריון, שכל שיפנו ישכילו ויצליחו, שיהיה להם שנה טובה ומבורכת, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכתה, שעלו מעלה בתורה וביד שמיים, יראו את התורה, נורא בעליה, תזכו לשנים רבות, ללמוד את התורות, אמן ואמן. שלום לכולם, טוני ניחואה, פרויקט ספר תורה, כתיבן איפיזה כמבולו המתיה הילה, מישל בני מנסה זוסי, תורה אז יהודי, כנדים ובא כמבולו הינדין, אז יצאו, דברים בום סומכם לחצang סום לכון עצו, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל. כתי הינדין, תצאי פיקסי להם, כתיה הילה, היצילה הו, נקיזי דו דיו, נקיזי דו בא, מישל תסנה היל דיו הדסו, היטבang, צנבו פא, היטבang מיסבא פא, נמינו נזילו נומובה, ננזong נזאו נומה הילה, Hisulay anuya phone number tipi na hi kita hi namino nampi. Toda raba tiskula misvot.